התקשורת הסינית מדווחת הרבה על ישראל, בעיקר על טכנולוגיה, לאחרונה קצת על המשולש היחסים ישראל-סין ארצות הברית, אבל אין איזושהי עמדה ספציפית על נתניהו, אלא אם כן נתניהו מגיע לביקור בסין, או מנהיג סיני מגיע לכאן. לגבי טראמפ זה קצת יותר מורכב. כאמור, אין ביקורת אישית על טראמפ, אבל יש הרבה ביקורת על המדיניות של טראמפ, שזה פחות או יותר אותו דבר מבחינת התקשורת הסינית. יש ביקורת על הפרוטקציוניזם האמריקאי, ביקורת על מדיניות טראמפ של אמריקה פירסט וכו', אבל פחות ביקורת לגופו של אדם. היו כמה סבבים של שיחות לאחרונה, לפני כשבוע וחצי, כאשר סגן ראש ממשלת סין, ליאו הו, הגיע לוושינגטון לפגישה עם טראמפ, והסינים הציעו בשביל להקטין את העודף המסחרי שיש להם מול ארצות הברית, לקנות יותר סחורות אמריקאיות. אבל אני חושב שזה לא סוף פסוק, כי הטענות האמריקאיות כלפי סין בעיקר מופנות למדיניות הפיתוח התעשייתי של סין ולחסמי שוק שסין מעמידה בפני חברות זרות. יש לנו עד ראשון למרץ, יש מין איזושהי הפוגה כזאת, הפסקת לחימה של 90 יום עד ראשון למרץ. אנחנו צריכים לראות לאיזה הסכם יגיעו הצדדים, יכול להיות שהם יחליטו להאריך את התקופה של השיחות, להמשיך לדבר, כי אני לא בטוח שהם יצליחו, או שהם בכלל, אם הם בכלל יכולים, להגיע לאיזשהו הסכם עד הראשון למרץ. סין, ככלכלה השנייה בגודלה בעולם, מנסה להבטיח את מקורות האספקה ואת השווקי הייצוא שלה, ולכן היא משקיעה בנמלים. לגבי נמל אשדוד, בונה את זה חברה סינית, תתפעל את זה חברה הולנדית שוויצרית. נמל חיפה החדש, ליד הנמל הקיים, נבנה על ידי חברות ישראליות ויתופעל על ידי חברה סינית למשך 25 שנה. אני חושב שלסינים יש אינטרס כלכלי מאוד ברור כאן, לנסות לקבל החזר על ההשקעה שלהם כאן.